נו? נו? מה אתה אומר על הג'וב? קטן עליי עבודה פיזית, דוד. אני נולדתי בשביל זה. איזה ידיים יש לי? מה זה? זה ידיים של רוקחת. אני פשוט הייתי בטיול עכשיו תקופה, אז האור קצת התרכך לי פה, לא... מה, אתה לא מרים פה מנוף, דוד? לא. אז מה, איך מרימים את כל הבלוקים? סוחבים. מה, וגם העסקים של החול? אותו דבר. מה, עד הקומות הגבוהות, כאילו? מה, לא עבר לך הפחד גבהים? ליום העצמאות 5 שעות היית תקוע על הברוש. ולא היית קטן, היית בן 10. חמור גדול. לא, אבל עבר הפחד, דוד, בטח עבר. מה קרה לך, בצבא? אני הייתי חייב להתמודד עם הפחד, אחרת לא היו מקבלים אותי ליחידה. היית שקימיסט. בסדר, מה? ואיך המוצרים הגיעו למדף? על הסולם לבד. אז מה... כמה מקבלים פה לחודש? בגלל שזה אתה ובגלל שלא נעים לי מאמא שלך, תקבל 4.5. סיני היה עושה את זה ב3. כן. מתאים דוד. יש מצב אני מתחיל לעבוד עוד שבוע? שבוע? אז בשביל מה באת? אני מרים פה בניין, זה לא משחקייה. לא, בסדר, אני פשוט יש לי עוד כמה פינות לסגור לפני שאני נכנס איתך בפרויקט. בסדר. תסגור את הפינות שלך ותבוא עוד שבוע. תודה, דוד. נו מה? אני רציתי לשאול אותך אם יש אפשרות לקבל את המשכורת הראשונה מקדמה. מה? מקדמה, עבור העבודה שאני הולך לבצע, כאילו. מה עובר עליך, מורלי? אתה הסתבכת במשהו? לא, מה פתאום? אז מה, בשביל מה אתה צריך את הכסף? אני פשוט מתכוון לנסוע לאמסטרדם. מה? לא בשביל לבלות או משהו, אני הולך לחפש חבר שמת. חבר שמת? כן. סבבה? זה... אפשר? איך לעזאזל אתה? בא לי באמצע יום עבודה ואוכל לי את הראש עם השטויות שלך. איפה אתה? בוא הנה.